איך התחיל שהקמתם כאן מסעדה כל כך יפה? הרעיון התחיל למען האמת מאמא שלי, זכרה לברכה. היא רצתה תמיד שיהיה מקום חמים שאנשים יבואו ויענו בו. ואחרי שנפטרה החלטנו לקרוא למקום בית מאה. זה היה הבית שלנו, יותר מ-20 שנה גדלנו פה. וההורים שלי באיזשהו שלב החליטו לעבור מכאן לכרם, הם בנו בית שם. קנינו את הבית מהעמידר והתחלנו לשפץ בנובמבר 2008 ופתחנו באוקטובר לפני 3 חודשים. זה בית קפה מסעדה. אנחנו הסתכלנו על האוכלוסייה בעכו, גם ערבים, גם יהודים, גם תיירים, ורוב המקומות בעכו הם מסעדות שאתה חייב לבוא ולאכול. וחיפשנו מקום שאנשים יוכלו לבוא גם לקפה, גם לעוגה, גם לסלט, גם למשהו לנשנש, משהו לא כבד. אז זה גם בית קפה וזה גם מסעדה. והאווירה, איך שרואים, היא שונה מחדר לחדר. יש פה 5 אזורים בבית קפה מסעדה שלנו, בבית מאה. וכל אזור הוא שונה. יש אזור שמיועד לאכילה, ויש אזורים שהם יותר נוחים, ספה או ישיבה יותר נוחה של גינה, ישיבה יותר נמוכה. אז כן, ניסינו ככה, כל אחד יכול למצוא פה את הפינה שלו ואת האוכל ואת השתייה שהוא יותר מתחבר אליהם ויותר בא לו עכשיו לענות מהם. גם חיפשנו לאסוף כמה טעמים בתוך מקום אחד. ליצור מקום שהדור הצעיר יכול לבוא, לתת לעכו עוד ממד של חיי לילה וחיי תרבות. כי גם פה מתוכנן, כמו שרואים, יש לנו תערוכה. אנחנו מארחים פה כמה אומנים בתערוכה הנוכחית, אומנים עכואיים, ולידה גם יהיו אומנים מחוץ לעיר, גם גברים, גם נשים, גם ערבים, גם יהודים, שהתערוכות יתחלפו כל 5-6 שבועות. זה התרגשות כל הזמן, כי יש אנשים שחוזרים פעם ופעמיים, ומי שבא לפה זה לא רק מקום של אוכל, זה גם מקום להרגיש קצת את עכו, לראות ממדים אחרים של עכו חוץ מהאוכל. וכל פעם שלקוח חדש, אנשים חדשים נכנסים, מתרגשים ומתפעלים מהמקום, אנחנו שמחים עוד יותר, וזה נותן לנו תמיד את הכוח להמשיך עוד, כאילו להאמין במה שאנחנו עשינו פה ובהשקעה ששמנו פה. אז זה הכי חשוב לי, זה הפידבקים שאנחנו מקבלים כל הזמן, שאנשים נכנסים ומרגישים בנוח, מרגישים בבית, מרגישים שהם, נכון שזהו מסעדה והם מקבלים שירות, אבל יש גם משהו באווירה ובאנרגיות של הבית שנותן לאנשים להרגיש יותר בנוח, לבקש דברים או לעשות דברים, לשבת בישיבות יותר נוחות מאשר בכל מסעדה אחרת. אז זה כל הזמן מעודד לראות אנשים שמחים ומתפעלים ממה שעשינו. זאת ההרגשה שלנו. בהצלחה. תודה.